חיות אדם ירושלים ממשיכים ומענים אותי עם ההתקנים שהם הכניסו לי לראש ולגוף בכפייה, בניתוח מוח בכפייה, ניתוח כירורגי, זריקות ומי יודע מה עוד. גם בשעה 1:38 ומונים ממני לתפקד ומונים ממני לישון. אני גם במצב של עייפות, אני מרגיש שאני נרדם כל פעם בישיבה, והם עושים לי במח כל מיני דברים פוגעניים. אחריות האדם האלה, והייתי הולך לשאול מהעבודה לבית, לנוח ראשון, אבל בכל מקרה הם לא מאפשרים לי לישון, אז סתם אני יושב ולא עושה כלום, ומחכה שעד שעות יעברו. וכשהשעות יעברו, אז אני הולך לחצר של הבית של אמא שלי ויושב שם, וגם מחכה שעות יעברו. יימח שמם ושם זכרם, בהמשך לכל מה שסיפרתי על הניתוח מוח בכפייה שהם עשו לי, הם לא יודעים אפילו לשים משהו בבון של הרגל, ויש לי על הגב מגנט במשקל של 2 קילוגרם כבר שנתיים, 24 שעות קשוב, אותו דבר פה. אז אם הם לא יודעים אפילו לשים משהו בבון של הרגל, אפשר רק להניח מה הם מעוללים לקורבנות שלהם במוח. החיות האדם האלה שמעל 80% מהם כותבים עם שגיאות כתיב בכלל. יימח שמם ושם זכרם.